הלו! לא ראיתם כלום. 400 שקל. סליחה, זה רק. דניאל! דניאל! אבא! דניאל! אבא? סבא! איציק, איפה אתם? אל תעצור להם בדרך, הבנת שיוכלו פה, אני השקעתי פה הרבה כסף במזנונים. בסדר, אני אעשה להם הנחה, שפעתי שני חינם. דניאל! ביי, איציק. עותק, חכי שנייה. בסדר. אתה רואה את זה? ילדים מורידים את זה מהיד, מעבירים לחבר שלהם מעבר לגדר, והבן זונה נכנס בחינם. אז תגיד לבוסמט ורוברט שטפלו בזה, למה אם אני מוצא עוד מסתנן, אני מעיף אותם עם הילד הפוזן שלהם, כי ביני מיד חזרה על הקרווילה בלי אגורה. ברור? אני אטפל בזה, סבבה, אין בעיה. מה זה דבר? נחמד, לא? זה לוכד חלומות. איפה החלומות? לא נורא. יאללה, יאללה, לך. וואו, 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 כמה זמן מדיטציה? עוד אנשים פה רוצים להירגע. בואי, מאמי. אדמה האדמתי, רחמה דמותי